después de haber... Ay, Dios, ya. Pero entonces, antes, no, yo no negocié por eso, ¿no? No, ten li tako, da, da živo la smiha, no jala, zidu to. Tako ušta, že ne zista smiha, ti ka ne smi taha. Taha na taha. No, amor, kva. Amor. תקשיבה, כרגע נתתי לך עוגה. עוגה עם אגוזים, זה אתה לא לוקח? לא. יאנקלה. למה אני יותר חזקה ממך. אני יותר חזקה ממך. אני יותר בן אדם. זה אולי. אתה דפוק. אני לא דפוק. קצת. אבל למה אתה מחביא פה? די. אני רוצה לחלק את זה שווה. לא מתחלק שווה משווה. אנחנו לא נחזור כמו מונוטוניות. שבסוף גם יורידו לך רגל, ובסוף אתה גם תהיה עיוור מהסכרת הזו. לא, לא בסדר, לא אכלתי את זה. מה? את רואה שלא אכלתי. נכון, אבל טוב שאתה שוכח, שאתה מחביא. ואני יותר זוזה ממך.